יאלון? זה שווה גולים היום. כן. עושים עליי פנדל. אני יחודה. אם אני עושה פנדל, אני נותן דול לאמא. אה, אהון לא עם חוכמה, רק שם דרגים. זה, בגלל, תרם. אתה מגיע לכל כזאת. איזה ראש ישחה. עבד, לא מתאבד. עבד, נגיחות בא. אני חדשת רומיזה. אין מסיק בשבילי גם? מי מחכה? אולי זה כמו חמור, כמו פרה אחי. אני רוצה להרגיש שהמטרה של המשחק היום זה בנגיעה שתיים משחקים, לא יותר מזה. נגיעה שתיים שהכדור יזוז, משחקים חזק עם מלא התלהבות, מלא אגרסיביות. מי שישחק קדימה בין קו קישור לחלוץ יהיה ים. מי שיפתח למעלה יהיה אלי. ים, תנועה. התחלתי את השנה ככה לא טוב. הייתה לי, קצת לא התחברתי למאמן הזה טוב, אבל האמנתי שאני יכול ולהשתפר ולא התייאשתי מזה. רוצים לתת פה משחק ענק, אוקיי? מה יאללה? לעשות את המשחק קל בהתחלה, אינה נכון. כולם עם המון אחריות והמון מחויבות. נראות בשל גולה! בלתי ידע! נבי חיפה! ביטחון! אלה חיפה! גדול, אחמד! אלי, עם כל הגודל שלך, אלי, אתה בכתף חייב לפרק פה אנשים. שחק חזק, שים את הגוף, דיוק קצת רעים מול השער. לך אלי עם הנאות שלך, לך! לך איתו! אחד בשביל כולם. מגינים, פקקים, מחליפים פה, אף אחד לא יוצא עם שום פקקים.